אנחנו היום בעזרת השם נדבר סוגיה מרתקת, סוגיה מיוחדת במינה, לכבוד יום הכיפורים, ויהיה לנו גם מזה בעזרת השם חיזוק. אנחנו היום נצא לחקירה יפה, האם ביום הכיפורים יש יצר הרע לעבור עבירות, או שביום הכיפורים אנחנו כמו מלאכי השרת, לא שייך אצלנו את המושג של יצר הרע ביום הכיפורים. זה בעצם נפתח היום בשאלה הזו. אז אני חושב שיש כמה ראיות לדבר הזה, והראיה הראשונה מהגמרא במסכת פסחים בדף נון ג' עמוד ב'. הגמרא במסכת פסחים בדף נון ג' עמוד ב', הגמרא הביאה שמה לגבי הדלקת נר ביום הכיפורים, האם מדליקים נר בליל יום כיפור או לא? צריך נר לכבוד יום הכיפורים או לא צריך? הגמרא אומרת שמה, מקום שנהגו להדליק בליל יום הכיפורים, מדליקים את הנר לכבוד יום הכיפורים. מקום שנהגו שלא להדליק, לא מדליקים. עכשיו, בזמן הזה, כבר כולם נוהגים להדליק, ולכן מרן כותב בסימן תו רשיוד, סעיף א' הוא מביא את ההלכה הזו של מקום שנהגו, מקום שלא נהגו. בסעיף ב' יש מי שאומר שמברכים על ההדלקה, וכך אנחנו נוהגים. אחרי שכבר נוהגים להדליק את הנר בליל יום כיפור, ממילא גם אנחנו מברכים על זה, כי יש בזה עניין של שלום בית. אבל כשאנחנו מעיינים שם בגמרא במסכת פסחים, דף נון ג' עמוד ב', מה הטעם בין של אלו שנוהגים להדליק את הנר בליל יום הכיפורים? ומה הטעם של אלו שנוהגים שלא להדליק את הנר בליל יום הכיפורים? שניהם זה מאותו הטעם. אחד מהחמש עינויים שיש לנו זה איסור תשמיש המיטה. וכך נפסק להלכה בסימן תו רשתתו בסעיף א'. ממילא, אומרת הגמרא, מקום שנהגו להדליק את הנר בליל יום כיפור, אומר למה? כיוון שאסור לקיים מצוות עונה מול הנר, ואדם שעושה מול הנר, חס ושלום, כתוב, אב ילנה בנים נכפין, איפה יתירו? גם זה הגאון רבי יוסף חיים כתב, שיתירו רק בחתן, בליל חופתו וכו'. על כל פנים, מה ראינו שמה? שמה הטעם שנהגו שלא להדליק את הנר? מה הטעם שנהגו שכן להדליק את הנר? אלו שנוהגים להדליק, בשביל שיהיה נר, ועל ידי שיש נר, הוא לא יכול לקיים את את הדבר הזה, וממילא הוא מקיים את ההלכה, את אותו איסור של ועיניתם את נפשותיכם, שאחד מהעינויים זה איסור של תשמיש המיטה, בזה שהוא מדליק את הנר, ממילא הוא לא יבוא לדבר הזה, הוא לא יבוא לידי רגל עבירה. אותו דבר לטעם של אלו שנוהגים שלא להדליק. אלו המקומות שנהגו שלא להדליק את הנר בליל כיפור. למה נהגו שלא להדליק? שאם הוא ידליק את הנר, הוא יראה את אשתו. ואם יבוא יראה את אשתו, יתאבה לדבר עבירה. לכן נהגו שלא להדליק את הנר, שככה יש חושך בבית, לא רואים אחד את השני, וממילא לא מתפייסים, לא זה, לא מתקרבים, וככה נשמרים. רואים, בין לפי מקומות שנהגו להדליק את הנר, בין אלו המקומות שנהגו שלא להדליק את הנר, שניהם בעצם בשביל שלא יבוא לידי איסור של תשמיש המיטה. ריבון אלמה, אם אין לאדם יצר הרע ביום הכיפורים, מה אכפת לי? נהגו להדליק, לא נהגו להדליק. מי שרוצה, שידליק את הנר. מי שלא רוצה להדליק את הנר, שלא ידליק את הנר. אם צריך להדליק נר לכבוד יום הכיפורים מצד קדושת היום, הנה, חינם היא תדליק. אם לא צריך להדליק את הנר מצד קדושת היום, אל תדליק. על כוחך, לכאורה, מהגמרה הזו במסכת פסחים, דף, נון ג' עמוד ב', ומראה נביא את זה בהלכה בסימן תו רשיות, גם בסעיף א', גם בסעיף ב', מפה מוכח לכאורה שיש יצר הרע של תאוות גם ביום הכיפורים. זה הראיה הראשונה שיש כאן בסוגיה הזו. יש מה עוד מה להתווכח עם הראיה הזו? קודם כל אני אציג את הראיות של הדבר הזה. הראיה השנייה, אז השאלה, יש יצר הרע ביום כיפור או אין יצר הרע ביום כיפור? טוב, לך פשוט שיש, אנחנו עכשיו, הנה, הוא חולק עליך, הוא אומר אין סמך מהם. טוב, אז בוא רבותיי, בוא אנחנו נהיה חכמים, אחרי שאנחנו נדון בסוגיה, ואז נראה את כל הראיות וכל ההוכחות שיש לכם, בטח מכל מרחבי התלמוד. אז ראיה ראשונה לכאורה מוכרח,
שיש יצר הרע גם ביום הכיפורים. ראיה שנייה מהגמרא במסכת יומא בדף י"ט עמוד ב' למטה, כף עמוד א' למעלה. וזה בעצם אפשר להגיד אחד השורשים של הסוגיה שאנחנו לומדים, זה בסוגיה שם. מה כתוב שם בגמרא? המשנה שם בדף י"ט עמוד ב' מביאה שהיו עושים כל מיני תצדקה, כל מיני תחבולות בשביל שהכהן הגדול לא ירדם. רבינו, אם אפשר לחבות את המעברר מולי. תודה רבה. היו עושים ביום הכיפורים כל מיני תצדקה, כל מיני תחבולות בשביל שהכהן הגדול לא ירדם. ולא רק זה, לא רק שלא ירדם, גם היו מונעים ממנו, כתוב לפני כן כבר בדף י"ח, שהיו מונעים ממנו כל מיני דברי מאכל. בירושלמי כתוב שלא רק מאכל שמביא את האדם לידי תומת קרי, אלא גם מאכל שמביא את האדם לידי זיווה, כגון מה? כגון אתרוג, אמר שמואל. גם אתרוגים, היה רוצה לאכול בערב יום כיפור, לא נותנים לו לאכול אתרוגים. למה? אומרת הגמרא, שמואל מבין גדול ברפואיה, אסיידה ברבי. שמואל אומר, האתרוג הוא מחמם את האדם, והוא יכול להביא אותו לידי זיווה. אז בין תומעת קרי, בין תומעת זיווה, היו מונים ממנו כל מיני סוגי מאכל. עושים כל מיני תחבולות. עכשיו, לא רק שמשבעה ימים קודם הכיפורים היית מפריש אותו, כמו שכתוב במשנה ביומה, פרק א', משנה א', בדף ב', עמוד ראשון. לא רק היית גורם ממנו לא לבוא לידי כל מיני מאכלים שמחממים אותו. לא זו בלבד, אלא גם בלילה ביקש להתנמנם, לא נותנים לו להתנמנם. מה כתוב שם במשנה? ומעסיקים אותו כל הלילה, מעסיקים אותו עד שיגיע זמן שחיטה של קורבן תמיד של שחר. מה היו מעסיקים אותו? משחקים איתו סטנגה? מה מעסיקים אותו שם? הגמרא שואלת, וכיצד היו מעסיקים אותו? מה היו עושים לכהן הגדול? אומרת הגמרא, תנא, כתוב בברייתא, לא היו מעסיקים אותו לא בנבל ולא בכינור, אף על פי שאין שבות במקדש. ואם אין שבות במקדש, זה היה מותר לנגן, כי זה רק דרבנן. בכל זאת כבר הקשה את הקושיה הזו, הגאון בעל הרעה דרבנן על גזי, ועוד העריכו בזה. אז תרצו האחרונים, שאף על פי כן, במקום שאתה יכול להעיר אותו ולגרום לו עניין אחר, אז אתה לא בידיים בדווקא. אפילו שלא גזרו שבות במקדש, אם אתה יכול למעט באיסורים, אז אתה ממעט באיסורים. מה היו עושים? לא מעסיקים אותו לא בנבל ולא בכינור, אומרת הגמרא בברייתא, אלא בפה. כלומר, איך היינו גורמים לו להיות ערני? על ידי שהיינו שרים לו כל מיני שירים נפלאים בפה. עוד מעט נראה איזה שיר היו שרים לו, ולמה היו שרים לו את אותו השיר. אבל זאת אומרת, איך היו מעסיקים אותו כל הלילה, עד שיגיע הזמן הקרבה תמיד של שחר, מלבד מה שהיו קוראים לפניו בספר דניאל, ובדברי הימים, ובאיוב, כל זה, מלבד זה, גם היו מעסיקים אותו בשירה, שירה בפה, היו שרים לו. אני חושב שזה המקור למה שמרן כותב בשולחן ערוך בסימן תו רשיות סעיף וו. מרן בשולחן ערוך כותב שנוהגים ללון בבית הכנסת בליל יום הכיפורים. אני לא יודע היום כמה נוהגים בזה, ואם נוהגים בזה, מסתמה זה רק מעט מן המעט, אבל עוד לפני 30 שנה אני זוכר בבית הכנסת שמץ צדקה, היינו מתפללים שם כילדים, והיינו נשארים שם בלילה בבית הכנסת ללון. עד לפני 30 שנה עוד היה דבר כזה. אני לא יודע היום אם יש עוד דברים כאלה שיש לנו. אחר כך בבחורתי, כשהיינו בישיבה, אז הייתי נשאר על הספסל בבית המדרש. לא מעט עד שבעיר אדם, אתה מבין? אבל בכל זאת, זה היה ככה, היו ישנים בבית הכנסת. איך היו ישנים בבית הכנסת? הלא למדנו משנם ברייתא מפורשת, במסכת מגילה בדף כ"ח, וככה למדנו גם כן בשולחן ערוך בסימן קוף נון א', אין ישנים בבית הכנסת. יום כיפור לא מצאת לך מה לעשות, רק לישון בבית הכנסת? מה אומר השולחן ערוך? לפי שהיו אומרים שם שירים ותשבחות. ליבי אומר לי, מאיפה המקור הזה שהיו משרים שירים ותשבחות? התפללת תפילת ערבית, אמרת שירי רבי יהודה הלוי, השתחוו, השתחוו להדרת קודש, הר אריאל, קודש אריאל, אתה שר ואתה משורר ואתה אומר סליחות ואתה מתפלל ואתה בוכה. נגמרה התפילה, איפה אתה הולך עכשיו? הולך לישון, הולך לנוח,
כתוב בשולחן ערוך לא, נשאר בבית הכנסת לשורר שירות ותשבחות. היה מעשה במרוקו. כך מספר ראש ישיבת המקובלים של בית אל, שהחי למעלה ממאה שנה, הגאון הקדוש רבי מסעוד הכהן אל חדד. בכך גם הביאו עוד כמה מהמחברים, רבי משה ממן ועוד, הביאו בספרים שלהם. מעשה, משל, מה היה במרוקו? מה היה שם? היה מלך מרוקו, היה אוהב שירה. כל המלכים, מה? ישנים, עד 3 שעות, 4 שעות ישנים, ואני כבר קם לעבוד את הבורא התברך, כך אמר דוד המלך בברכות דף דלת עמוד א'. הם שוררים וחינגאות. תמיד, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, השתבח שמו, ברכה בקול, מכל קול, בקול, תרתי משמע, בקול עם קוף, בקול עם קף. כמו שהגמרא אומרת בחולין, הגמרא אומרת בחולין, נ"ו עמוד ב', נ"ז עמוד א', הגמרא אומרת, מה הפירוש? הוא עשך ויכונניך. הגמרא אומרת, מה זה ויכונניך? שני פירושים. בפירוש השני, הגמרא אומרת, ויכונניך, שהקדוש ברוך הוא עשה, בפרק אלו טרפות, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא עשה, שבעם ישראל יש הכל. יש כהנים, לוויים ישראלים, מלכים, תלמידי חכמים, בנאים, חכמים, גאונים, הכל, מה שאתה רוצה, מנגרים ועד נפחים וכל הסוגים בכל הצבעות והכל, בעם ישראל יש הכל, את כל התכונות. אתה לא צריך להביא ערבי שיבוא יעבוד בשבילך, יתקן לך את הצנרת. למה? כל פעם שתביא אותו, תוך כל כמה חודשים, תביא אותו עוד הפעם. אני רק בשנה הזאת, אתם יודעים, בשנה האחרונה החולפת, אתם יודעים כמה פעמים היינו צריכים להביא מישהו שיפתח לנו את ה... את הצנרת, כל פעם ערבי. מי מביא אותו? הבעל המזכיר של הדירה, אז הוא מביא כל פעם ערבי. בכל תקופה, עוד פעם חוזר. בטח. מצווה בחזרת. כל פעם זה בא. אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, אומרת הגמרא בחולין נ"ז עמוד א', הביא לנו חכמים, בעם ישראל יש להם עבודה טובה. העבודה של היהודים זה עבודה טובה. אם אתה רואה עכשיו בא אצלך מישהו, אפילו לא ערבי, אם עשה לך עבודה מעקף, לא טובה, מה אתה אומר? מה עשית לי עבודה ערבית? תעשה עבודה טובה, עבודה נקייה, שלא תהיה מלאכת רמייה, שילם לך, מה אתה תופס את הרגליים ואתה בורח? תהיה אחראי על מה שאתה עשית. יום אחד היה איזה נגר, עשה לנו את המטבח. אבל בטח, הביא וקיבל, תבינו תקילין. והשאיר את הטלפון, מתי שתרצו, אני זמין 24 שעות כל פעם. היינו צריכים לתקן פעם שם איזה משהו, חפש אותי בסיבוב, אדוני. זה אדם צריך לעשות על זה תשובה. ימים האלה, עשרת ימי תשובה, יעשה תשובה גם על הדברים האלה. והנה היה מעשה שם במרוקו. המלך הזה היה יושב עם החינגאות ומחפש אדם שיודע לנגן טוב בכינור, אדם שיודע לשורר יפה. והנה, מצאו שם נגן יהודי. גם יודע לנגן יפה בכינור וגם יודע לשורר שירים. הביאו אותו שם לבית המלוכה וכל פעם היה שר. והמלך היה מתענג, היה לו רגש בקול שלו, כל כך שר מדויק, כל כך שר יפה, המלך היה מוציא 100 פרנק, מוציא 100 פרנק, אומר למשנה למלך, זה תלך תביא לכנר הזה היהודי, איך שר יפה? אמר, כבודו, כבוד המלך, אני אלך אתן לו, אבל מהמאה האלה אני לא מגיע לי משהו? אמר לו, בסדר, קח מה שאתה רוצה מזה. מה עשה? כמה שאני רוצה? לקח עצי, לקח 50 אליו. לקחת, זה נשאר עכשיו 50, העביר את 50 האלה לסגן שלו, מביא את זה לסגן, אומר לו, תראה, המלך ביקש שתעביר את זה לאיפה, לאותו הכנר. אמר, ככה? אמר, בסדר. אבל אומר, כבוד המלך, המשנה למלך הביא לי פה 50 להביא לו, תגיד, ומה איתי? אמר, קח לך גם על החשבון. על קיצור, הוריד משם 10, משליח לשליח, עד שהגיע לידיים של הכנר היהודי, היה לו 2-3 פרנק כל פעם. הוא בא מסכן, שער, שעה, שעתיים, שלוש, קום לקבל, תבינו תקילין, מה מקבל מזה? שעריות. והנה יום אחד היה ערב כיפור. ערב כיפור הגיע. קרא לו המלך, במקום ללכת להגיד סליחות, המלך אומר לו, בוא אצלי, תבוא תנגן לי עכשיו לשיר. מה יעשה? פיקוח נפש. מה ישיר עכשיו? ערב יום כיפור. איך ינגן לו עכשיו בבית המשתאות? מחר, קדוש ברוך הוא, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. כי ביום הזה יכפר,
ראשי תיבות בחייה, אני עכשיו צריך לבכות לבורא העולם על העוונות שלי, על החטאים שלי, איך עכשיו אני אלך ישיר? אבל מה נעשה? פיקוח נפש, דינה דמלכות הדינה. הלך לבית המלוכה, הגיע שם, חשב, מה עכשיו אני אשיר לו איזה שיר? פתח את המחזור והתחיל לשיר, לך אלי תשוקתי, בך חשקי ותאהבתי, וככה התחיל לנגן את הניגון הזה. זה לא כמו אנחנו מנגנים פה בירושלים, יש להם ניגון אחר, המרוקאים. יש פה מרוקאים בקהל? טוב, בית הכנסת בלי מרוקאי אחד, איך יכול להיות? טוב, אין כאן מרוקאים, אם היה הייתי שר לכם במרוקאי. בכל אופן, יש הרבה ניגון, הרבה ניגונים יש. רבי שלום? איך אתם שרים לך אלי תשוקתי? אתה זוכר או כבר אתה לא מתפלל עם המרוקאים? נו, תעשה לנו. אתה רק תתחיל, אני אמשיך. אני אמשיך אותך. רק תזכיר לי את הניגון, איך מתחילים אותו. רק את השלוש מילים הראשונות, אני אמשיך את הכל. אתה לא יכול. בסדר? טוב. אז זה ככה היו מנגנים, היו משוררים, והיו מבקשים. וככה המלך, 45 בתים, היה הוא מנגן, לך אלי תשוקתי. בואו ננסה לחזור. אני אנסה לזכור את זה. אם אני אזכור תוך רגע, אני אנגן לכם אותו. טוב, אני לא זוכר. אם ינגנו את ההתחלה, אני מכיר. לא, זה ניגון אחר. עיראקי זה בכלל, איפה נסעת עלינו? אז זה לך אלי תשוקתי, בך חשקי ותאהבתי. היו מנגנים, היו משוררים את זה, וכולם ככה היו בוכים, בוכים ומתרגשים. אמר לו המלך, תשמע, כזה ניגון אתה שר? כזה דבר יפה אתה שר? מה אתה רוצה אני אתן לך? מה שתבקש אני אתן לך. זה יהודי חשב. אמר לו, אני רוצה שערר שהמלך יחתוך 1,000 עצים מהיער ויביא לי. אמר, 1,000 עצים מהיער אני אביא לך? חשב המלך אמר, תראה זה, איך עשיתי את הטעות הזו? אבל מה אני אעשה? אני כבר אמרתי, מה אפשר לעשות? וכיוון שאמרתי, לא יכול לחזור בי. אבל מצד שני, הוא אמר ביזיון למלך. אמר לו, תשמע, אתה עכשיו במקום לקבל 100 פרנק כל פעם, אני נותן לך 100 מלכויות. לא, במקום 1,000 עצים אתה רוצה, תקבל 1,000 מלכויות. אמר, טוב, אין בעיה כבוד המלך, אני מגיע לי 1,000, בעיה. אבל אני רוצה בדין, תביא בדין. אמר, לא בסדר. הביא, שמו בדין, הביאו את כולם. אמר, אני יש לי טענה, מה הטענה? אומר, אדוני המלך, כל פעם שאני בא לשיר, הרי את התשלום, אנחנו מתחלקים פה כולם ביחד. אתה מביא לי 100 פרנק, מזה אני מקבל 2-3 פרנק. אז קודם כל, המשנה למלך כל פעם לוקח חצי, אז